אני מקווה שבקדנציה הזאת אני אצליח לשפר את השיאים שעשינו בכנסת הקודמת. אני מקווה שנשפר את איכות החיים של העובדים, הגמלאים והאזרחים במדינת ישראל. הכי חשוב לי ליצור מצב שאנשים לא ינוצלו במדינת ישראל, זאת אומרת עובדי הקבלן ירוויחו שכר שאפשר לחיות ממנו ולדאוג לכך שהזקנים יוכלו להזדקן בכבוד. חיים כץ,